אוקיי, שלום, והיום אני אראה לכם קצת על הרובה ג'לי המגניב הזה. הוא בא עם חצים, נראה לי. כן, הוא יכול לראות חצים וכדורי ג'לי. יש פה כחול ואדום, כמו שאתם רואים, אדום וכחול. בפנים מקבלים 3 חצים. אתם לא יכולים, אפשר גם לקנות אותם חצים בחנות שקניתם את הרובה, נראה לי. יש המון חנויות. אז נעבור לקטע שלנו, לפתוח את זה. אוקיי, בואו נפתח את זה. עכשיו מהצד השני. אני אחזור לכם בזמן שאני כבר אסיים לפתוח. זה החצים. זה הרובה עצמו. כאן פותחים את זה. ניקח כדור. ונכניס אותו לחור. נסגור. נטעין. ונראה. רגע. אוקיי, נראה את הכדור. אם אתם ראיתם, אני אראה לכם את הרסיסים. הנה, זה רסיס קטן, הוא ייפסץ. נכניס עוד כדור ותראו איך זה יהיה. בעצם ככה נראה הכדור ג'לי, ואני אכניס אותו. ניקח, נפתח. כדור ג'לי בפנים, כן. סגור, נטעין, הוא בזוזי. שנייה, החתול שלי פה. פומבה. אוקיי, זה טעון, כדור בפנים, ונראה אותו. נראה לי שהוא יתפנצ'ר, או שלא יתפנצ'ר, אני אלך לבדוק, אז הוא לא יתפנצ'ר. אז עדיין אנחנו יכולים, אפשר גם לשים כמה כדורים, זה לא שזה כדור אחד וזהו. אוקיי? אומייגאד, כמעט פגעתי בחתול שלי. ובעצם ככה הרובה נראה. פה מתאינים, חלק כזה שיש פה פס. עד שזה טעון. מקליק. עכשיו נראה איך יורים את החצים. מה שווה? ניקח את זה. זה כמו חצים של נרף. את זה לא שמים את זה מפה או משהו, כי זה לא נכנס. זה גם לא ייכנס. מכניסים את זה לאט לאט עד הסוף. רגע. אני אראה לכם איך. אוקיי, זה נדבק פה. אני פשוט הורדתי את זה שנייה. אני אראה לכם איך אני אשים את זה. מכניסים את זה לאט לאט לקנה. עד שאתם מרגישים שזה לא יכול להיכנס את בערך ככה. מתאינים נדבק. זה לא ירד עוד הרבה זמן, אבל זה יכול לרדת בקלילות, אבל זה גם חזק. ננסה פעם אחרונה, שתבינו. אתם מתאינים גם אותו דבר מהפס, להטעין, נדבק. יש לכם פה עוד 2 כאלה, יש לכם 3. ואתם יכולים לקנות גם כדורים בכל חנות ודברים כאלה. זה הסרטון על הרובה. יאללה, ביי.